ספר חדש לשאול אריאלי, כל גבולות ישראל. כמה גבולות כבר יש לנו? ערב טוב שאול. ערב טוב. מה זה כל גבולות ישראל? אני חשבתי שאין לנו גבולות. א', התפלא, יש לנו שני גבולות מוכרים באופן בינלאומי ומוכרים כגבולות בינלאומיים. מכבדים אותם בלבנון. כתוצאה מהסכם השלום שיש לנו עם מצרים, יש לנו גבול בינלאומי מ-1979, כן. ויש לנו גבול בינלאומי מ-1994 עם ירדן. עדיין אין לנו את הגבולות האחרים. הקו עם לבנון הוא לא בינלאומי? הוא לא בינלאומי. מה שמוכר שישראל אכן מימשה את החלטה 425 ונסוג על הקו, אבל משום שהוא לא נחתם בין המדינות, הוא לא יכול להפוך להיות בינלאומי, ועדיין ישנם חילוקי דעות ביחס לכמה נקודות, ולגבי סוריה זה ברור. אני אגיד לך למשל אותך לבנון, כי מעניין אותי, לפני שאני אתחיל להיכנס פה, כמובן נגיע ליהודה ושומרון, האם אתה מסכים עם נקודת המוצא שגבול צריך להיקבע על ידי שני הצדדים? נכון, אז הוא הופך להיות גבול בינלאומי. אז הוא הופך להיות גבול בינלאומי. עכשיו, יגיד לך מי שיגיד, וזה לדעתי רוב תושבי המדינה, שהפלסטינים, השותפים שלנו, שצריכים לקבוע את הגבול כזה או אחר, או הירדנים, לא מוכנים לשום גבול, לשום דבר. אולמרט ניסה, ברק ניסה, מה שאתה רוצה, לא מוכנים. אז אני אגיד לך שמה ש... צריך להסתכל על זה בעצם על העמדה הבסיסית שלהם, ואני יכול להפתיע אותך ולומר שבעצם העמדה הבסיסית של הפלסטינים לא השתנתה לאורך כל השנים מ-93. ויש מדעת ישראל? והם מדברים ביחס לגבולות, קווי 67 כבסיס. הקו הזה מוצג על ידם. מה זה בסיס? כבסיס לאפשרות. מה זה בסיס? אני אגיד לך. יש גבול? כן. או לא? יש גבול. יש גבול, אבל. לא, לא, לא. להפך. תדע לך שהאבל בא לשרת אותנו. הגבול הוא הגבול שנקבע על בסיס קווי 67, ושאתה אומר אבל, אנחנו מתייחס לחילופי שטחים שנועדו לאפשר לישראל לשמור את מרבית הישראלים שגרים מעבר לקו הירוק בריבונותה. לכן זה האבל. עכשיו, הבסיס חזר ונאמר גם בהחלטת האום בכ"ט בנובמבר 2012, שמכיר בפלסטין כמדינה משקיפה, לא חברה באום, בקווי 67. ואז ברק נוסע עם ערפאת לקלינטון, הם יושבים ביחד, ברק מציע לו את הכל, לא רוצים. זאת בדיוק הסיבה שאתה צריך לקרוא את הספר, שמעון. זה לא נכון? כן, זה ממש לא נכון. זה פייק ניוז מה שאני אומר עכשיו? נר לחלוטין. תסביר. כי אם אתה לוקח למשל, ואתה יודע שנכתבו לא מעט ספרים על העניין הזה, מה קרה באמת בקמפ דייוויד, ההצעה הישראלית המקסימלית דיברה על העברה 92% לפלסטין ללא חילופי שטחים. אתה צריך להבין שמבחינת הפלסטינים הם עשו ויתור אחד משמעותי לעמדתם. ב-88 הם ויתרו על 78% מפלסטין ההיסטורית כפי שהם מכנים אותה בתמורה להקמת מדינה על 22%. הם לא היו מוכנים לקבל פחות מזה, והפרשנות הבינלאומית נוטה לטובתם. לכן... גם הפרשנות של כל מיני מובילי דעה וחברה בישראל. כן. אני אגיד לך למה זה מוזר לי. כן. כי מעולם לא הייתה להם מדינה. השטח הזה לא נכבש מהפלסטינים, הוא נכבש מהירדנים. שהיו בעצמם כובשים. לכן אני לא מבין למה פה מנהיגי ציבור תומכים בגישה הזאת ולא אומרים על מה אתם מבלבלים את המוח. זה שיש לכם 50% לכאורה, תגידו תודה בכלל. לא, אז בוא אני אגיד לך. לפלסטינים הובטחה מדינה בדיוק באותה החלטה שהובטחה לנו, החלטה 181, החלטת החלוקה בכ"ט בנובמבר 1947. הם דחו אותה. הם אכן דחו אותה, ואני אגיד לך שגם יותר מזה, הם יצאו למלחמה על מנת לבטל אותה. אבל הזכות הזאת היא זכות עומדת שנשמרה להם. ומאותו רגע שב-1988, באיחור רב של 40 שנה, הם קיבלו את החלטת החלוקה, ויותר מכך, הם קיבלו את החלטה 242, המשמעות היא שאנחנו לא חוזרים להחלטת החלוקה, אלא אך ורק לאותם שטחים שנכבשו במלחמת ששת הימים. זה היה הדיל הבסיסי שדרכו היינו אמורים להגיע להסכם קבע. עכשיו, יכול להיות שאתה משכיסט, יכול להיות שאתה לא מוכן לקבל את העובדה, כמו עוד אנשים בשמאל, לכן השנאה בשמאל כלפי ברק, שהפלסטינים לא מוכנים להגיע לפשרה. יכול להיות כזה דבר. יכול להיות שעם ישראל ברובו כן רודף שלום, שאם יבוא לפה מנהיג ישראלי ויקום ויגיד שלום היסטורי, שלום אמיתי כמו שהיה עם מצרים, עם ישראל לדעתי זה גם מה שיקרה. בכזה מצב, לא משנה מה אני חושב, היה תומך בכל מנהיג ישראלי שמביא שלום אמת ולא קורבנות שלום, אבל הם לא רוצים. הם לא רוצים. בוא. יכול להיות שאתה טועה, אתה בודק את עצמך לפעמים. זה בדיוק מה שאני עושה כל יום מחדש, והעובדה שאני כבר הוצאתי כמה ספרים בעניין הזה, זה מראה שאני ממשיך ולומד את העניין. אבל אני יכול להגיד לך באופן ברור, לפלסטינים יש עמדה אחת,
זאת אומרת, שאתה מחפש פרטנר בצד הפלסטיני, אתה צריך לשאול את עצמך לאיזו תוכנית. מבחינתם הם פרטנר לתוכנית אחת. להקים מדינה לצידה של ישראל בשטחי יהודה ושומרון ורצועת עזה שבירתה במזרח ירושלים. מעבר לכך, הם מוכנים לכל מיני פשרות של חילופי שטחים. אם ישנה הצעה ישראלית שעומדת בעניין הזה, כפי שהייתה בפרמטרים של ההצעה של אולמרט בשנת 2008, אפשר להתקדם לכדי הסכם. לזה יש לנו פרטנר בצד הפלסטיני. מה אבל... הדרגה שלך בצבא? אלוף משנה, נכון? אלוף משנה, כן. תגיד ברצינות, אני שואל אותך באמת, אנחנו ככה בין חברים. כן. אם אתה עכשיו ראש ממשלת ישראל, ואתה באמת רואה מה קרה בעזה, אתה רואה מה קורה בלבנון, אתה ברצינות מוותר על יהודה ושומרון, כל העם אחריך. מה ששאול אריאל יגיד, עם ישראל עושה. אתה מוותר על יהודה ושומרון, אוקיי. ויוצר מנהרות לכפר סבא וגוש דן? אני אגיד לך בדיוק. נסה להבין את הרציונל. אני אסביר לך. כי אני אומר, מישהו מאיתנו חי בסרט גדול. אני אסביר לך. בבקשה. היעד המקורי והמטרה שלי, כמו של מנהיגי הציונות לדורותיהם, הייתה להבטיח שתהיה כאן מדינה דמוקרטית של העם היהודי, בגבולות בטוחים ומוכרים, והיא חברה במשפחת העמים. לצורך העניין הזה, לאורך ההיסטוריה, והספר עוסק בזה, באותם הכרעות שנדרשו, תמיד המנהיגות הציונית בחרה להיות מדינה יהודית ודמוקרטית מאשר על כל שטחה של ארץ ישראל, כי המשמעות שאי אפשר להשיג את שלושת היעדים האלה. לכן גם אני, אבל מוכן לעניין הזה. ואז הגיע דש. רגע. ואז הגיע חמאס, קוראים דברים. רגע, אני אשלים את השאלה. בבקשה. מוכן לוותר, בלי לוותר על ההיסטוריה ועל הקשר שלי ליהודה ושומרון, אבל תחת מעטפת ברורה של סידורי ביטחון כפי שנקבעו במסעים ומתנים, החל מפירוז המדינה הפלסטינית, דרך פריסה של כוחות בינלאומיים, דרך פריסה זמנית של כוחות צה"ל. ואם הם יפרו את זה? ואם הם יפרו את זה, בדיוק כמו בכל הזדמנות אחרת. ישראל יש לה כעת את כל הלגיטימציה הבינלאומית להפעיל את כוחה, וישראל תידרש להפעיל את כוחה. ולבעזה אין לנו לגיטימציה? למה אין לנו לגיטימציה? כי בעזה הדבר הוא יותר מורכב, משום שהמערכת היחסים שלנו בעזה היא עם שטח כבוש. למרות ההתנתקות, משום שישראל שולטת בכל הכניסות והיציאות האוויריות הימיות והיבשתיות לעזה. כן, אבל גם מבחינה ביטחונית אפילו להגן על ילדינו אנחנו לא עושים את זה. יעזוב אותך שנייה כאילו אם אנחנו יכולים או לא. אנחנו עובדתית לא עושים את זה. ליחידות מיוחדות צריכות היום לעבוד שם ונופלות כמעט בשבי ואנשים נהרגים שם, מה שהיה פשוט לפני אוסלו ולפני ההתנתקות שיהיה לנו מודיעין. היום בגלל התהליכים שאתם הובלתם של אוסלו וההתנתקות, אנחנו היום צריכים לשלם מחירים מטורפים. ואנחנו עדיין לא התחלנו לשלם אותם, כי יש להם כבר 15,000 רקטות. כלומר, אתה מוכן לסכן את שלום ביטחון, את ביטחון אזרחי מדינת ישראל וללכת על מהלך ביהודה ושומרון, כשאתה יודע שרוב האוכלוסייה הזה חמאס, לכן הם לא עושים בחירות שם ביהודה ושומרון, ואתה יודע שהם בטוח ינצחו שם אחרי שיהיו בחירות, כלומר זה יהיה שם החמאס, ועדיין אתה מוכן ללכת על מהלך כזה בעיניים פקוחות. בדיוק, כי אני טוען שמה שאתה מבקש, אתה זה שמסכן את עתידה, את משטרה ואת זהותה של המדינה היהודית. אני מוכן לקחת את הסיכון תחת מעטפת ביטחונית של סידורי ביטחון מאוד מפורטים, שכל מערכות הביטחון בישראל עומדות מאחוריהם. אבל שאלתי אותך מה תעשה. אז אני אמרתי לך בדיוק מה אני אעשה. ורק כדי לתקן אותך, את ההתנתקות לא בדיוק עשה השמאל, עשתה ממשלת ימין. זה שמאל. אמרת לו, אתם מסכנים את הזהות היהודית. נכון. נגיד, אני לא מסכים איתך. לזה אני מסכים. אבל אתם מסכנים את החיים שלנו. לא, כי אני אומר שבסידורים הביטחוניים, שעליהם מוסכם כבר בטיוטות השונות עם הפלסטינים, לישראל יש מעטפת ביטחון רב שכבתית, שמונעת את כל האיומים שאתם אומרים עליהם. כלומר, שאני נזכר שלקראת ההתנתקות הבטיחו לנו, שאם נצא והם יעשו בעיות, אנחנו לא ניכנס ולכסח אותם, כן? אני טועה. גם בלבנון. לא הבטיחו לי את זה. אתה טועה? לא הבטיחו בלבנון, לא הבטיחו בהתנתקות. אני אומר לך שפעמיים הבטיחו... רבין אמר שלא יהיו קטיושות על אשקלון. לא היה כלום. א', אתה לא טועה. מי שטעה זה מי שאמר את הדברים הללו, משום שההתנתקות מעזה לא בוצעה כמהלך. אשימים אותנו, אומרים שאנחנו עושים את המצב. הבעיה בעזה זה שאין הסכם. כלומר, אם היה הסכם, אז אנחנו היינו... המצב היה טוב, לא היה חמאס, לא היה רקטות, לא היה זה. אם היה הסכם. אם היה הסכם שכולל גם את עזה, והיישום שלו היה בהתאם למה שסוכם במסעים ומתנים, היינו יכולים להגיע להסדר ולמציאות אחרת עם הפלסטינים. שמע, בוא נגיד ככה, חב"ד לא יותר משיחיסטי ממך.
זה יפה, ינון. תחזיר לו גם, צריכים לסיים, תן משפט. להגדיר כמשיחי. אני לא משיחי משום שאני מסתמך על ניסיון היסטורי, וזה מה שבא, על תהליכים והשוואות למדינות שונות. שאול אריאלי, דוקטור שאול אריאלי, פובליציסט, מומחה בנושא הסכסוך הישראלי-פלסטיני, תודה רבה. תודה רבה.